רצון דיבור. אם ברצונכם להגיע לעובד, אמרו עובד. אם ברצונכם להגיע למנהל, אגף ומחלקה, אמרו מחלקה. מחלקה. אנא אמרו את שם המנהל, האגף או המחלקה המבוקשים. אגף סגור. חיברו בבקשה על שם המנהל, האגף או המחלקה. לדוגמה, נפגעי עבודה. אם אינכם יודעים את שם המשרד המבוקש, אמרו עזרה. נפגעי טמטום. נפגעי טמטום. עזרה. האם התכוונתם חטיבת הייצור. כן. אני ממתינה לתשובתכם. כן. האם התכוונתם חטיבת הייצור. אמרו כן או לא? כן. אני מעבירה. מספר הטלפון חטיבת הייצור. הוא 026709902. הלו. שלום, התקשר אליי מישהו מהביטוח הלאומי ולא הספקתי לענות ואני לא יודע מאיפה, ממי וזה, אני מנסה להתחקות כבר שעה אחרי אני לא יודע, אבל את הגעת למחשב, ואני לא יודע, אנחנו חדר מחשב, אז אני פה לבד ולא התקשרתי. אוקיי, ואין מישהו יחליף אותך שם? מה, אתה לא אוכל, לא שותה, לא זה, מה? לא, זה יהיה בסדר, אבל לא כרגע. כפרה עליך, בסדר, תודה רבה, תודה רבה. בבקשה, ביי.